ולפני סיום סוגר כבר את השאר מרפא מן העניין חומק אל תוך השיר והיא לפני סיום שואלת האם אתה נשאר האם השיר ימנע מבעדנו להמשיך משום שתחלת הרדיו מעודד רק סימני החוב מעוררים ספק והיא מתוך סיום שואלת האם יהיה מדי אם היא פתאום תברות בבחי לא מתאפק לא עוזב את ה...